כן. כן. You did? Yeah. Maybe from the other side? Maybe to run from the other side. אוקיי. כן, אולי תרוץ מהצד הזה, נגיד, משם לפה, תרוץ, ואז קוסטה יצלם אותך כי זה יותר קל בגלל השמש. יש לך עוד כוח? כן. אוקיי. wait. wait. מספיצים לי. אוקיי, אפשר? כן. עכשיו! וואו! Is it okay now? וואו, איזה יופי! וואי וואי וואי, איזה יופי! כל הכבוד, ולצד שני, ובמסביב, ובהיקף. לא חם לך חמוד? לא חם? חם קצת. חם קצת? אולי הבאתם סנדלים? לא הבאתם סנדלים? רק נעליים? כן, סנדלים, הנה, תראה. סנדלים. לא. חבל, חם. אין לי סנדלים. אז כשתבואו, כשתחזרו לארץ, יהיו לך סנדלים.